רגע, אבל אי אפשר לנסוע עכשיו, פתחו לנו את התמיטן מרחוק. תמיטן נפתח? זה לא אני עשיתי. בתוך חניון, במהירות נמוכה וזהירות מרבית, הדגימו לי איך זה מרגיש לנהוג ברכב שנשלט על ידי האקר שיושב מול מחשב. קדימה לאט. מעביר אותם לרוורס? למה אתה נוסע פה? יו, מלא. עצור. איזה פחד. איליה, תעביר אותם לדרייב. תרשה לו לפעק קדימה. ישחרר אותם ויעביר אותם לדרייב. פריצה לרכבים מאוד מאוד פשוטה. למעשה, תיקח את הטלפון שלך, הרבה יותר קשה לפרוץ לטלפון שלך מאשר לרכבים. איליה ישב במשרדי חברת ארגוס בתל אביב, כשאני נהגתי בטסלה מודל 3 שרכשה החברה. הצעתי היום שאנחנו נביא מכונית טסלה שאתם לא מכירים. אמרתם שאתם רוצים לעבוד על הטסלה הספציפית הזאת, למה? זה אפשרי. צריך רגע להתחבר ולמכונית הספציפית. סתם לקחת מכונית ברחוב ולפרוץ אליה, זה פשוט ייקח זמן. גם כשידעתי מראש שמחכות לי הפתעות, התחושה להתמודד עם האקר כשאתה עם הידיים על ההגה עלולה להיות טראומטית. עכשיו אבילה, תהיה מוכן עם המצב בחגיגה. אני אעביר למצב חגיגה. מלא. בשלב הזה הוא בעצם משתלף לך. מה קרה? הלו. כאן, על הרדיו, על הווישרים, על ה... קיבל את המרות. וואי. בהדגמה שצילמנו, הפורץ לא שלט על הגז או הברקס, שזה כנראה הסיוט הגדול של כל נהג. המנכ״ל טוען שגם זה אפשרי, ושכל מה שמוצג כאן רלוונטי לא רק לטסלה, אלא לכל רכב שמחובר לאינטרנט. כל דבר ניתן לעשות, דרך לפוצץ כריות אוויר, לנטרל את הברקסים. אם זה באמת לא מאוד מסובך, איך אני לא שומע כל בוקר על חלילה תאונות קטלניות ומסעיות שנופלות לתהום? קודם כל, הדברים כן קורים, זה לא מגיע לכותרות. למשל, ב-2015 הדגימו האקרים איך הם פורצים לג'יפ ומדרדרים אותו לתעלה. אוקיי, hold on time, hold on. איך זה אז באמת עוד לא קרה? איך אתה מסביר את זה? אין לי הסבר. ארגוס טוענים שכל התקיפות כאן הן כאלה שבטסלה מכירים ומודעים להן. אפשר רק לדמיין אם תקיפות מסוג זה תתרחשנה לעתים קרובות במציאות, איך זה ישפיע על היוקרה ועל המניה של טסלה. מה שמדאיג זה שניתן לפרוץ לעשרות אלפי ומאות אלפי רכבים בבת אחת. עכשיו תראה מה קרה, המנוע שלך התחמם, נגברה לך הבטריה עכשיו. כאילו, נכון שהאוטו נוסע, אבל אם עכשיו היינו נוסעים מהירות גבוהה, הוא ימריץ לך ל-20 קמ"ש, לא משנה באיזה מהירות, אני פה צריך ללכת ברגל. האוטו מת, בוא. פשוט הרס לי את האוטו. כן. בטסלה אמרו לנו היום שאין להם מספיק מידע על ההדגמה של חברת ארגוס, אך הפנו אותנו למדיניות החברה שדווקא מפצירה בהאקרים ובלקוחות להתריע על כל חולשת אבטחה, כדי שתטופל במהרה.